שלום חברים וברוכים הבאים לערוץ היוטיוב של סלמטק. אני שמוליק והמוצר שנראה בסקירה הפעם הוא שואף שוטף ידני בשם רובורק דיאט פרו. רובורק היא אחת החברות הוותיקות, המוצלחות והמובילות בקטגוריית השואבים הרובוטיים, והרובורק דיאט פרו הוא הניסיון השני של החברה להיכנס ולקחת חלק בעולם השואבים השוטפים הידניים. ונתחיל מהבסיס. הרובורק דיאט פרו הוא שואב שוטף ידני, כלומר מוצר ששואב ושוטף את הרצפה באותה פעולה יחד. ניתן לשאוב איתו כל סוג של פסולת מהרצפה, יבשה או רטובה, מים, מיץ, קפה, אפילו פסטה, ארטיק או כל דבר אחר שבא לכם לנקות. הרובורק דיאט פרו הוא שואב שוטף שמתאים לניקיון של רצפה, פרקט וגם שטיחים דקים אם ממש בא לכם. באותה פעולה הוא גם שואב וגם שוטף. אפשר לשטוף איתו את הרצפה ואפשר גם לשאוב בלבד אם למשל רציתם לנקות את השטיח, רק ודאו לפני כן שהרולר יבש. הרובורק דיאט פרו כולל מגוון שפות בחיווי הקולי וגם עברית, כדי שתבינו בדיוק מה הוא רוצה לומר לכם בכל רגע נתון. הפעילה התחילה. כדי להפעיל ניקוי עצמי, לחץ על לחצן הניקוי העצמי. לרובורק דיאט פרו יש מיכל פסולת בנפח 770 מיליליטר, ובו נאספים המים והלכלוך אחרי שאתם שוטפים את הרצפה. כדי לשטוף את הרצפה, יש לרובורק דיאט פרו גם מיכל מים נקיים בחלקו העליון בנפח של 900 מיליליטר. ובנוסף למיכל המים הזה, יש מיכל נפרד לחומר השטיפה. על מנת להתחיל ולהשתמש ברובורק דיאט פרו, כל מה שאתם צריכים לעשות זה מספר פעולות פשוטות. למלא את מיכל המים, לשים חומר במיכל של חומר השטיפה, וזהו, אנחנו מוכנים להתחיל לנקות ולשטוף את הרצפה. אז בואו ונראה יחד כמה זה פשוט. לחיצה עם הרגל על ראש השואב, משיכה אחורה של ידית האחיזה, ולחיצה אחת על כפתור ההפעלה. הרובורק דיאט פרו מתחיל לעבוד, הוא שוטף את הרצפה ושואב חזרה פנימה את כל המים והלכלוך. לרובורק דיאט פרו יש ארבעה תוכניות עבודה ונעבור עליהן בקצרה. התוכנית הראשונה היא תוכנית בשם אקו. זו תוכנית חסכונית שבעצם בתוכנית הזו הרובורק דיאט פרו מוציא כמות מינימלית של מים ועוצמה מינימלית של שאיבה. פחות מומלץ, נעבור לתוכנית הבאה. התוכנית הבאה היא תוכנית אוטו, זו תוכנית אוטומטית. בעצם בתוכנית הזו הרובורק דיאט פרו מסתמך על החיישן שיש לו לזיהוי הפסולת על הרצפה, ולפי הכמות פסולת שהוא מזהה על הרצפה, אם היא מלוכלכת או לא מלוכלכת, הוא יודע כמה מים להוציא ובאיזו עוצמת שאיבה להשתמש. אז בעצם הוא מבסט כל הזמן את כמות המים ואת עוצמת השאיבה בהתאם ללכלוך שיש על הרצפה. התוכנית השלישית היא תוכנית בשם מקס, וכשמה קני, תוכנית מקסימלית שבה השואב משתמש בעוצמה מקסימלית של שאיבה ובכמות מקסימלית של מים כדי לשטוף ולשאוב את הרצפה. והתוכנית הרביעית היא תוכנית ייבוש רצפה, שבתוכנית זו השואב בעצם רק שואב פנימה נוזלים ולכלוך ולא מוציא החוצה מים. התוכנית הזו שימושית בעיקר למי שרוצה לייבש את חדר האמבטיה אחרי מקלחות. בזמן העבודה של הרובורק דיאט פרו, שלושת הרולרים שבתחתית השואב מסתובבים ומקרצפים את הרצפה. מקדימה וגם מהצדדים הכל נשטף ונכנס פנימה. בניגוד לכל השואבים השוטפים האחרים שבשוק, לרובורק דיאט פרו יש שלושה רולרים, מה שמסייע לו להסיר כתמים קשים טוב יותר ומהר יותר מהרצפה. עם הרובורק דיאט פרו ניתן לנקות שטח של עד 300 מטר מרובע, יש לו זמן עבודה של עד 43 דקות ומנוע עוצמתי של 260 וט המספק לו עוצמת שאיבה חזקה של 17,000 פסקל. לרובורק דיאט פרו יש מסך תצוגה עליו, תוכלו לראות את כל ההתראות השונות, בנוסף למה שאתם יכולים לשמוע כמובן. מיכל מים נקיים ריק, מיכל פסולת מלא, סוללה חלשה וכדומה.
בנוסף, תראו חצי עיגול בצבע כחול שהופך לאדום ככל שהמשטח אותו אנו שוטפים מלוכלך יותר. ובהתאם לכמות הלכלוך, המכשיר גם יווסט את כמות המים ואת עוצמת השאיבה. כשתסיימו לנקות את הבית, אתם תראו את כל המים והלכלוך שהצטברו במיכל הפסולת. אפשר לשפוך הכל ישירות אל האסלה, או לסנן את הפסולת המוצקה והנוזלית למי שזה ממש חשוב. לאחר הריקון, מומלץ להעביר שטיפה כלילה של מים למיכל הפסולת, ולהחזירו למקום. לאחר השטיפה מומלץ לעשות גם ניקוי עצמי לשואב, שבו הוא בעצם מנקה את המברשות שלו ואת הצינורות הפנימיים, וגם מייבש אותם עם אוויר חם בסיום על מנת לא להפיץ ריח רע וחיידקים. לחיצה אחת על כפתור הניקוי העצמי והתהליך מתחיל. אפשר לבחור ניקוי עצמי עמוק או ניקוי עצמי רגיל על ידי לחיצה ארוכה על הכפתור או לחיצה מהירה על הכפתור. גם בסיום תהליך זה רוקנו את מיכל הפסולת והשאירו את המכשיר על העמדה לטעינה ואיבוש של המברשות. זוכרים שאמרתי לכם שיש לשואב הזה שלושה רולרים בתחתית? אז מומלץ מדי פעם גם לשלוף אותם החוצה ולשטוף תחת מים זורמים בכיור. אני עושה את זה פעם בשבועיים בערך כדי לשמור על התחזוקה של המכשיר. לאחר הניקיון, לא לשכוח להחזיר כל רולר למקום שלו על פי הצבע הנכון. לכל אוהבי הטכנולוגיה, תשמחו לדעת שהמכשיר הזה גם מתחבר לאפליקציה, ובאמצעותה תוכלו להתחבר אליו, לשנות הגדרות, לקבוע מהירות סיבובי מברשת, זמן ייבוש לרולרים, מידת רטיבות וכדומה. זו תוספת מעולה שיש לשואב השוטף, אך אני מדגיש שלא חובה להשתמש בה. אגב, גם האפליקציה הזו כולה בעברית. ורגע לפני שאנחנו מגיעים לסוף, אני רוצה כמובן לציין גם שתי חסרונות, כי כמו כל מוצר, גם ברובוק דיאט פרו יש חסרונות, ואני רוצה לציין שתיים מהם. הדבר הראשון הוא שהרובוק דיאט פרו, כמו שראיתם בסרטונים, לא יורד לגובה אפס כדי לשטוף ממש עד הסוף מתחת לספה וכדומה. אבל מרבית השואבים השוטפים לא עושים את זה, אז זה עדיין נסלח. הדבר השני הוא האובי של ראש השואב, שמעט גבוה משואבים שוטפים אחרים, ולא תמיד נכנס למקומות ממש נמוכים. הייתי שמח אם הוא היה טיפה יותר נמוך, למרות ששוב, זה לא כזה קריטי, אבל צריך לציין את זה. אז הגענו לסוף חברים, וזו הייתה הסקירה המלאה שלי לרובוק דיאט פרו, שעשה עבודה פשוט מעולה ובהחלט נותן המון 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 תמורתה גם מחיר שלו שעומד על פחות מ-2,000 שקלים נכון לרגעים אלו. ובואו נעבור קצת על כל התכונות שלו שוב פעם. אפליקציה וחיווי קולי בעברית, שלושה רולרים בתחתית, איבוש עם אוויר חם בעמדה, חיישן זיהוי פסולת אוטומטי, שטיפה צמודה לקיר משתי הצדדים, לא רק צד אחד, עוצמת שאיבה מאוד חזקה של 17,000 פסקל, זמן עבודה ארוך במיוחד של עד 43 דקות, המספיק לשטח של 300 מטר מרובע, מיכל נפרד לחומר שטיפה, איפה עוד ראיתם דבר כזה בשואב שוטף אחר, גלגלים בתחתית וגם בצדדים המאפשרים שינוע נוח וקל של השואב בכל רחבי הבית, ואפילו אפשרות להרים ולהוריד את הפרופיל הקדמי. לקבל את כל זה תמורת פחות מ-2,000 שקלים, זה פשוט מוצר שצריכים לחטוף אותו. תוסיפו לזה את העובדה שאתם לא מחויבים כאן לשימוש בחומר השטיפה של היבואן, אלא רשאים להשתמש במגוון חומרים אחרים שיש בכל סופר ואפילו של יצרנים אחרים. ותבינו כמוני שיש כאן שילוב של מוצר איכותי ברמה קבועה ובמחיר המתאים לכל כיס.
שנייה לפני הסוף ולפני שאתם עוזבים את הכיסא, אני רוצה לומר לכם תודה רבה שצפיתם בסקירה שלי, ותודה רבה כמובן ליבואן הרשמי של רובורוק בישראל, מודן אלקטרוניקה, שאפשרו לי לעשות את הסקירה הזו. אם אהבתם את הסרטון, פרגנו בבקשה בלייק וירשמו לערוץ היוטיוב שלי, זה עוזר לי להשיג מוצרים נוספים לסקירה בהמשך, ועוזר לכם לראות ולדעת איך הם באמת עובדים. אם יש עוד שאלות או משהו לא היה ברור, אתם מוזמנים לכתוב לי כאן למטה או בקבוצת הפייסבוק שלנו. לינקים לרכישה ומידע טכני מלא יופיעו לכם כאן למטה מתחת לסרטון. תודה רבה חברים, מקווה שנהנתם. יאללה ביי.